היי בנות, היום אני אעשה לא הגרלה, תחרות, ומי שנרשמת לערוץ שלי ונרשמת לתחרות, כאילו מי שנרשמת לערוץ שלי, כאילו בחמש הראשונות אני עושה הגרלה, ואז היא תהיה שופטת לתחרות שתהיה. וגם אני אגיד לכם, תתחיל את התחרות. לי שהציטון כזה של משאבה שקניתי בביוטיקר, זה בא רק משאבה בלי הציטון, זה בא בזה הציטון. זה לא רק. עשיתי לך מנומר, לא אהבתי אותו. אנחנו עושות כך. זה יורד. עשיתי בחר שופטת, אני אחליט על פתיחת תחרות. אני מקווה שתראו את הסרטונים שלי, את כולם. זה גם הערוץ של אחותי, כן, אחותי. תראו מישהי אחרת. נראה לי שאתם בלבלו. אתם תחשבו שזה רק אני או שאחותי. אבל יש סרטון שאנחנו ביחד, תראו שאנחנו מעלה לו דמות. אוי, מחקתי הכל, ואני אזרוק את זה. אני עכשיו אראה לכם כל הלקים, הם בקורסה, ואותי וכל זה מלא, יש גם כל. אני לא מתכוונת לקנות כי זה הרבה, סתם נצפסתי כסף, הייתי יכולה לקנות רק איזה 2. אבל הם כבר מתחילים להיגמר לי, ואני מתכוננת לזרוק כבר. כי עדיין יש להם בין קצת. אז לק של... רגע, אני אמיין אותם. קח קודם את הלקים של ביוטיקר. אני אקח סימודות. אין לי הרבה של ביוטיקר. גם אמור להיות לי שלו. רגע, זה לא משתנה. זה לא כסוף של ביוטיקר 15, לא מומלץ, כי הסתכלו את המגרשית שלו. ניסיתי לדלל אותו. נו, זה לזה. שקונים בביוטיקר. כאילו פה בבית, יש לי עדיין. רק של ביוטיקר מספר 24 ממש יפה. הוא כבר יבש, הוא נגמר לי. תסתכלו. זה לא שהוא מלא, הוא יבש כזה. אני ממש אהבתי אותו, קניתי אותו. זה הלק החזק השני שלי. כאילו, זה הלק השני שלי. איזה מגניב המצלמה הזאתי. זה לא אדום, זה לא כתום, זה שום דבר. זה מספר 81. הוא אדום ורוד. אני רואה שהייתם רואות את זה. הוא אדום ורוד, זה לק חדש ממש. שווה לנסות. לק כחול, מספר 12. לק נצים זהובים, נצים זהובים. מספר 18, אני ממש אוהבת אותו. לק ירקרק, מספר 14. כשאני עושה לק פרחוני, אני משתמשת בו. קודם היה לי את הלק של שיק, ואז היה לי את הלק של לייף, ואז היה לי את הלק הזה. לק לבן, מספר 35, לק טיפק. וזה אמור להיות לק שקוף מספר 2. אמא שלי הרבפה אותו עם צבע. היא אומרת שזה טבע, אז אני לא משתמשת בזה. כמו לכם, אני משתמשת בזה, וגם הלקים שלי. זה היה אמור להיות לק שקוף, ונראה כמו לק שקוף. זה לא נראה כמו לק שקוף, זה עם בלד.
לבן. לק צהוב, מספר 97. עכשיו את הלקים של שיק ושיקשי. לא, שכחתי להראות לכם גם את הלק הזה, ממש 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 יפה. הוא גם עומד להיגמר לי, הוא בחצי. תסתכלו. הוא בחצי. אני צריכה לזרוק את שלושתם. אני חייבת לזרוק פשוט. לא יודעת למה אני לא זוכר. זורק. כל 4.5 של שיק. זה קיבלתי במתנה. של שיק אני קניתי ב10 שקל. יש לי 10 מהם. פספסתי 100 שקל על הקים של שיק. שגם הרכם מתפוצצת שעלתה 37. קניתי את זה בקניון אביה בזה. בסופר פארם זה עולה 50 ואני קניתי את זה בקניון אביה בבאר שבע ב-37. במאי ביוטי זה חנות ממש זולה עם לקים של טוב ביוטי. זה שם, אין לי איפור משם, אבל רציתי תמיד לקנות אייליינר משם ועודן, ולא יצא לי עדיין. קניתי רק לקים וציפורניים. טוב, אז זה ערכה של שיק. אני אראה לכם מאוד, יש לי הרבה. אני אמצא אותה. פה. יש עוד. וואלה, פה מול העיניים. גם פרנץ'. פרנץ' תמיד נאבד לי. אופס. זה לא פרנצ'ים של סניק. סתם זה לא, זה רק פרנץ'. הנה, תסתכלו, זה פרנץ'. שניהם לא. כל השאר לא. אותו דבר זה. והיה על הקרישן כאילו זה על הקרישן שלי, זה על הקרישן של אחותי. הוא שקוף מאוד, הוא מנהיג לי גם מהר. יותר גם הרבה. לק של שיק צהוב מספר 292. אתם לא רואות, אבל הנה אתם רואות, יש בזה ברק. ירקה של שיק, זה הלקת מתפוצץ וזה הבסיס. בסיס אני שם אותו לבד אפילו ממש יפה. זהב מאוד חזק. גם הוא עומד לי, גמר לי, לק ורוד. לק ורוד מספר 276. לק זהב הוא מספר 263. אני גם אראה לכם סרטון איך עושים לק זהב. כן, אם אין לכם זהב ויש לכם את הלקים האחרים כמו שלי יש, אז בשמחה אני אראה לכם. רק תחשמו לי פה למטה. לק של שיק מספר 12. אני ממש אוהבת אותה. זה הלק הירוק הראשון שלי. קניתי את שניהם ביחד. כי לאחד עולה 10 שקל.
זה רק הלבן הלק. הלבן הראשון שלי, עשיתי עם זה לק פרחוני. את זה קניתי הכי קודם, ואת קניתי ביחד, ואז הייתי סנדקתי עם פרחונים. שאף פעם לא היה לי ורוד, אף פעם לא היה לי ירוק, אף פעם לא היה לי לבן. יש לי עכשיו הרבה משמעותים. צריכה לזרוק הרבה. גם המוקפת עושה די בסדר טוב. ולק. זה שאמא שלי ירדת אותו עם זה. 282. סורי שהסרטון רע. עכשיו אני אראה לכם שלטון. לק שחור, מספר. אין איזה מספר כי זה נופל. מספר 256 ורוד מרקר. וכסוף מספר 145. אבל זה זה וזה. וואו. יואו. טוב, משנה. זה לא של זה, זה של ביוטיקר. יואו. טוב, זה וזה אותו דבר, זה אותו לק. קניתי את זה ואז ראיתי, ממש אהבתי אותו, אז קניתי כזה. קניתי כזה פרנץ', אהבתי אותו, אז קניתי גם לק כזה. ועכשיו מאפור של ביוטי, זה כחול ממש חלש, ממש יפה, צבע 53, וצהוב ממש יפה, ממש חוף. הוא לא חבק, בננה. יותר בקטע של בננה זוהרת. בננה זוהרת. כאילו ברע. 85. לקחים שלנו. ועוד כמה. גם לקחים כזה אצל פורביטי. ברור. לוקסקל גם מספר 274. לגברון מספר 276. לק ירוק מספר 301. לכתום שאין לו מספר הוא מותיר ניחוח לילוש, ולק לבן מספר 237. יש לי עוד כמה נראה. מספר 205. ואתם תסתכל עליי. וגם לק כחול מספר 203. קופסה חדשים של קרן, קונים את זה בקניון הנגב בבאר שבע, זה מספר 344, נצנצים מספר 301, מספר 4 לא יודעת, נקרא לזה, מייבש, לק כחול וברק, מספר 197. 343 336. ביי, אני מקווה שאהבתם.